And she studied a different route. תדברו, זה הרי וידאו, אז תגידו, כאן זה ככה, כאן זה חמם. הרבה יותר קשה לנו לעשות את זה. טיק טוק. זה טבעי אבל. חלקי, מה, אני עושה את זה? לא רוצה, אמא, תבנה, די. זה כבר פגיעה בפרטיות ובזכותנו לכבוד עצמו. כבוד עצמו. שם דווקא, אני אומר לה כי השעה כבר 1:20.